כל החיים אנחנו הולכים עם איזשהו מחשבה, עם איזושהי מחשבה שאנחנו רוצים לקבל משהו. אוקיי? אני רוצה כסף, אני רוצה את הקוביות, אני רוצה שהמעסיק ייתן לי עוד כסף, אני רוצה את הבחורה, אני רוצה שהיא תבוא איתי ותשכב איתי, אני רוצה לקבל. כל החיים אנחנו הולכים עם המחשבה הזאת, לא אנחנו ביום שבת, לא מגולח, אמרתי אני אעשה לכם סרטון זריז, כי אני פשוט חם על הנושא הזה, אני רוצה להסביר לכם ש... אתם מבקשים ממני סרטונים, אתם רוצים עוד דברים, אתם רוצים סרטונים פה, אתם רוצים סרטונים שם, אתם רוצים על חיתוב, מסה, תזונה, ואתם לא מבינים, זה בא, זה בדרך. אני לא צריך שיבקשו ממני כי זה בדרך, כי אני רוצה לתת, כי אני הבנתי לפני כמה שנים, אני הבנתי שזהו, זה הסוד לחיים מאושרים, ללייפסטייל מאושר, למלא בנות, מלא כסף, מלא עבודה, מלא קריירה, מלא רצון וחשק לקום בבוקר עם מוטיבציה, מלא קוביות ושרירים. הדבר היחיד שהבנתי זה שזה נתינה מביאה הכל. אוקיי? לתת, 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 ולתת, אוקיי? לפני שנתיים שלוש עשיתי סרטון על קוביות. עד היום אנשים באים בגלל הסרטון הזה. עד היום אנשים באים בגלל שנתתי לפני שנתיים שלוש סרטון הקוביות. היום מישהו הגיע אליי, השבוע מישהו הגיע אליי מאילת, השבוע מישהו הגיע אליי מנתניה, השבוע הם הגיעו אליי מישהו מחיפה, מעכו. אנשים הגיעים אליי מכל הארץ בגלל סרטון שנתתי לפני שנתיים שלוש. אני לא מסתכל על מה אני נותן היום ומה אני מקבל באותו רגע, אוקיי? מה שאני עושה היום, הסרטון הזה, בעוד שנה ישפיע על מישהו ויביא את המישהו הזה אליי ויגרום למישהו הזה להמליץ למשפחה שלו לקנות את הספר שלי ולבוא אליי ולהמליץ למחנה אימונים שלי. אתם לא מבינים שזה החיים. זה החיים, זה נתינה שלא מסתכלים מה אני מקבל עכשיו. כן, לא מעניין אותי מה הסרטון הזה, כמה צפיות יהיו בו עכשיו. אוקיי? כי בעוד שנה מישהו יצפה בסרטון הזה ויגרום לשרשרת של אירועים להביא עוד אנשים אחרים. תתחילו לחשוב על הטווח הארוך. אוקיי? במשך שנים וחודשים אני ישבתי ויצאתי תוכן, כתבות, מאמרים, סרטונים. עשיתי דברים בחינם. למה? כי ידעתי שזה יתפוס גל עצום של אנשים, ידעתי שאין דברים כאלה בארץ, ידעתי שאף אחד, במיוחד הישראלים, לא חושבים מה אני יכול לתת, לא חושבים מה אני יכול לקבל, אוקיי? כשאתה הולך ואתה מסתכל מה קיבלתי היום, עשיתי קפות בטן, מה קיבלתי היום, הלכתי, עבדתי, מה קיבלתי מהמעסיק שלי, אתה הורס לעצמך את החיים. לך תחשוב על במצב של מה אני יכול לתת, איפה אני יכול לתרום, איפה אני יכול לתת. חלק מכם כותבים לי בתגובות, חיים, הלוואי והייתי יכול לתת לך, למה, איך אני יכול להחזיר לך, אני בסך הכל צעיר ואין לי כסף. שטויות, אתה יכול להחזיר לי פי 100, אוקיי? אתה יכול להחזיר לי, אתה יכול להחזיר לחברים שלך, למשפחה שלך, אתה יכול לתרום, אתה יכול לתרום להם ללכת למישהו שאתה רואה בוכה ולתת לו יד, אוקיי? כל מה שאנחנו עושים פה זה נתינה, זה לתת לאנשים, זה לתרום מעצמנו לאחרים. וזה לא אומר שאתה עכשיו, אם אתה צופה בסרטונים שלי, זה לא אומר שאתה צריך להחזיר לי. לך תחזיר למישהו אחר, פתח ערוץ יוטיוב בשלך, תלמד אחרים מה שאני אלמד אותך, תלך לחבר ותגיד לו משהו טוב על עצמו, תעודד אותו. אנחנו לא פה בשביל עצמנו, אנחנו לא פה בשביל כמה לייקים עשו לי בסרטון היום, כמה תגובות, לא מעניין אותי. זה לא מעניין אותי כי אני יודע שאני לדוגמה יכול לצפות בסרטונים, לעולם לא לעשות לייקים, לעולם לא לקבל תגובות, לעולם לא להשאיר תגובה מצידי, לעולם לא לעקוב אחרי היוטיוב שאני צופה לדוגמה, ועדיין להשתמש במידע או במוטיבציה שקיבלתי מאיזשהו סרטון שאני צופה בו, וללכת ולהעביר את זה בצורה אחרת. אוקיי, אז אם קראתי על משהו באינטרנט, יכול לא לעשות לייק אפילו, יכול לא לעשות תגובה, אבל עדיין ללכת ולשתף את זה דרך הערוץ ביוטיוב שלי, דרך מילה חמה למלצרית שבאה ונותנת לי קפה, דרך אלף ואחד דברים, אוקיי? כי אני יודע שמה שאני מקבל אני רוצה להעביר הלאה, אוקיי? כי אם אני אשבור הכל אצלי, אם אני אחשוב כל מה אני מקבל, אני לא אקבל יותר כלום, כי אני אהיה מלא. אני חייב לתת, לרוקן את הכוס שלי לגמרי בשביל לקבל עוד, אוקיי? אני חייב לרוקן, לתת, לקבל עוד. לרוקן, לקבל עוד. אז אל תדאגו, מלא סרטונים בדרך. אבל אתם לא ראיתם עוד כלום עדיין. יש כבר הראינו כמעט ל-200 סרטונים. לא ראיתם כלום, מה זה 200? זה כלום. כתבות בבלוג, זה כלום, לא ראיתם כלום. כי אני יודע שהדרך היחידה שלי לחיות זה לתת. לא כי אני יודע שאני אקבל, כי אין דרך אחרת. אוקיי? כי אין דרך אחרת. אם אני אשמור אצלי, אם אני אחיה בפחד מחוסר מה אני אקבל, מה אני אקבל, איפה אני מקבל, אני יודע שזה חיים של גיהנום מבחינתי. גיהנום. אתה הולך, מתחיל עם מישהי, אתה
תפסיק לחשוב מה אני מקבל, רגע, מה אני, מה היא חושבת עליי. אתה בכלל לא יודע שהיא חסרת ביטחון, שהיא מתאפרת כדי לחסות את הפנים שלה שהיא לא מרוצה ממנה, שהיא בעודף משקל, שהיא הייתה רוצה לעד 5 קילו, אתה לא יודע את הדברים האלה אליה. אתה לא יודע את הדברים האלה אליה, ואתה מתעסק מה היא חושבת עליי. תפסיק, תחשוב מה אני יכול לתת. איך אני יכול להיות, להתרכז בה ולא בי. איך אני יכול להתרכז במעסיק שלי, מה אני יכול לתת לו. איך אני יכול לבוא ולתת עבודה יותר טובה. איך אני יכול לבוא ולשרת את הלקוחות שלי יותר טוב? איך אני יכול לבוא ולתת לאמא שלי הגשה טובה יותר? איך אני יכול לבוא ולשפר את המשפחה שלי? להפסיק לחשוב, אני מסכן פה, אני בסך הכל בורג, אני אחכה שאחריהם יבואו אליי ויתנו לי דברים, אני אחכה שאחריהם יבואו ויגידו לי מה לעשות. איך אני יכול ללכת ולשפר את הבית ספר שלי? איך אני יכול ללכת ולשפר את הלימודים שלי? איך אני יכול ללכת ולשפר את הכיתה שלי? את החברים שלי? איך אני יכול לבוא ולשפר את הזוגיות שלי? איך אני יכול לגרום לחברה שלי לקום בבוקר עם יותר חשק ויותר מוטיבציה? מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? תן. כל המנטליות שלנו היום, במיוחד בישראל, זה הכי קל לראות, זה לקחת. זה מה אני יכול לקחת, זה איפה אני יכול לשאוב ממך. וזה למה אני הולך לשלוט במדינה הזאת. זה למה אני הולך לשלוט, כי אף אחד לא בא במנטליות של לתן. אף אחד לא בא במנטליות של לתן. כולם באים במנטליות של לקחת. איך אני יכול לקחת ממך? איך אני יכול לקחת ממך? איך אני יכול לקחת ממך? וזה מנטליות שמובילה לעצבים, למערכות יחסים גרועות, לעסקים גרועים, למריבות, לוויכוחים, לבלגנים, לתביעות, וזו המנטליות שאנחנו צריכים להילחם בה. אנחנו צריכים להפסיק לחשוב איפה אני יכול לקבל, איך אני יכול לתרום. אם כל אחד מאיתנו ייקח את המסר הזה, ישתף את זה עם חבר, ישתף את זה באינטרנט עם חבר, ישתף את זה באופן פרטי עם חבר, כדי שכולנו נתחיל לתרום ולתת, העולם שלנו יהיה אחר לגמרי. העולם שלנו יהיה אחר לגמרי. אנחנו חיים עם מיתוס ישן שדפקו אותנו, עם טעות ישנה שדפקו אותנו בה, אמרו לנו כל הזמן, לך תדע שתקבל. אנחנו עדיין חיים מלפני 60 שנה במנטליות של פחד, משואה, שלא יערבו אותנו, מחוסר. זה משפיע עלינו עדיין, אוקיי? זה משפיע עלינו, נמצא ב-DNA שלנו, נמצא בראש שלנו, הפחד הזה שיש לנו חוסר. אין חוסר יותר. הייתי בשדה התעופה, אני רואה בלונדון, אני רואה בארצות הברית, בטקסס, בניו יורק, בפילדלפיה. אתה מגיע לשם ואתה רואה, כולם רגועים. בסדר? כן, היה להם את ה-9-11, אוקיי, התאומים, סבבה. אבל אתה בא לזה התעופה, אתה רואה את המקום שבו עושים את המזוודות, כולם רגועים, סטלבט, לאט. אתה מגיע לישראל, 700 אנשים על המזוודות, לא נותנים לך לזוז, אוקיי? זה מפחיד, אנשים חיים בחוסר, במהר, עצבים, תאונות, צפירות בכביש. אנחנו חיים במדינה שהולכת וכאילו מתנהגת כאילו העולם שלנו הולך להתפוצץ. תפסיקו לתת לחדשות לשגע אתכם, תפסיקו לתת לפיגועים להשפיע עליכם. אנחנו חזקים, אנחנו יותר מזה. אנחנו יכולים יותר מזה, אנחנו יכולים לקחת צעד אחורה ולחשוב איך אנחנו יכולים לתרום לחיים שלנו במדינה, בעולם, ולעשות את החיים של כולנו יותר טובים. וזה יבוא רק מנתינה, רק מנתינה. אתם מקשיבים לסרטון הזה רק בגלל שיש פה נתינה. אתם עושים דברים בחיים שלכם ומקבלים דברים בחיים שלכם רק ממה שאתם נותנים. אם אתה נותן המון באימונים שלך, אתה מקבל גם המון. אם אתה יודע שאתה נותן רק 10%, אתה יודע שאתה מקבל גם 10%. אתה יודע את זה. אם אתה היום לבד, בלי אף אחד, בלי חברים, בלי בנות, אתה יודע שבפנים אתה לא עושה מספיק כדי להשיג את זה, אלא אתה כל היום הולך בראש ומחפש איך אני יכול לקבל חברים, איך אני יכול לקבל בנות, איך אני יכול לקבל יותר כסף, כי אתה לא נותן מספיק. אתה לא נותן מספיק כסף, אתה לא נותן מספיק אנרגיה, אתה לא משקיע מספיק מעצמך, כי אתה מחכה לאישור מאחרים, אתה מחכה לקבל דברים. אני סיימתי את הסרטון הזה, לך עכשיו ותן משהו למישהו. תן משהו, שתף את הסרטון הזה, תן משהו למישהו ותפסיק להתמקד באיך אתה מרגיש, באיך אתה מקבל וכמה קיבלת היום. בום!